מכתב חייל, אשתי היקרה, אני חושב הרבה עלייך. חבל, הייתי צריך לעשות את זה גם כשהייתי בבית, אבל ככה הוא אדם. מה שיש לו, הוא יתרגל ומפחד ושוכח להעריך. ועכשיו, שאני רחוק, אני חושב כמה את שווה. שווה יותר ממני. את חזקה יותר ממני. אני חזק בדברים חד פעמיים, כגון לרוץ עם נשק מול האויב, אבל את חזקה להחזיק מעמד ביום יום. גבורה חד פעמית, גבורה מתמשכת. הריון, לידה, הנקה, טיפול בתינוק, טיפול בפעוט, טיפול בילד, טיפול במתבגר, אבל חשבתי, זה לא את המצאת את זה. מי שהמציא, זה אנשים הצדקניות, שהחזיקו מעמד במצרים. עיין רש"י, סוף פרשת ויקהל, רש"י ארוך. על פי רוב רש"י מדבר בקיצור נמרץ, אבל שם הוא לא יכול לעצור בעד רוח קודשו להאריך ולהאריך. כי פרעה גזר, הבן הילוד ליוהרה תשלחו, ולמילדות לא עשו את זה. ולא רק המילדות, אלא כל נשות ישראל הסתכנו בדבר הזה, וחזקו בהם, עיין שם. ומזה נולדו הרבה הרבה הרבה. אם כן, כל הכבוד, אשתי החזקה, מגיע לך אות גבורה ועוז, שלום.